רק ישראל על ידי אמונה עוברים על כל החוכמות, ואפילו על הפיקורסות הזאת הבא מחייל לתנו, כי הם מאמינים והשם יתברך בלי שום חקירה וחוכמה, רק באמונה שלמה. עכשיו, כאשר רבי נחמן מדבר על ישראל, הוא כמובן מתכוון רק למי שהגיע לארץ ישראל, שזה בעצם כביכול דבר והיפוכו. כי רק אחרי שאתה מגיע לארץ ישראל, רק אז אתה נקרא ישראל. כן, אז מה זאת אומרת על ידי... יש פה בעצם בחינה אחת. רבי נחמן בעצם בא להגיד על ידי השכל, השכל איננו נקרא ישראל. זה נקרא ישראל, השכל העליון. הוא נקרא ישראל, והם מאמינים בהשם יתברך בלי שום חקירה וחוכמה. מה הכוונה בלי שום חקירה וחוכמה? הכוונה בלי שום שכל של העולם הזה. כי בשכל של העולם הזה דבר והיפוכו לא מסתדרים. או שיש אלוהים, או שאין אלוהים. זאת אומרת, או שאלוהים הוא אין סופי כרגע, ואם כן אין עולם, או שיש עולם, ואם כן אלוהים הוא לא אין סופי. ואם אלוהים הוא לא אין סופי, אז אלוהים הוא לא אלוהים, כן? זה השכל של העולם הזה. אבל ישראל, מה זה נקרא ישראל? רבי נחמן אומר, מי שרוצה להיות יהודי צריך להגיע לארץ ישראל. ובאיזה הקשר הוא אמר את זה? הוא אמר את זה בהקשר של משה רבנו שלא זכה להגיע לארץ ישראל. רבי נחמן אומר, תדע לך שמי שרוצה להיות יהודי צריך להגיע לארץ ישראל, אבל משה רבנו לא זכה להגיע לארץ ישראל, הוא לא זכה להיות יהודי. לכן רבי נחמן במקום אחר, שזה בעצם מה שהכוונה היא, הכוונה היא שמשה לא זכה לדעת את התשובה לשאלות שבאות מהחלל הפנוי. ובמקום אחר בליקוטי מוהר"ן רבי נחמן מבאר שמי שיעשה את מה שיעשה, בחלק ב' רבי נחמן מבאר את זה, הוא יזכה למה שמשה בחייו לא זכה. זאת אומרת, רבי נחמן אומר לך, תדע לך, גם משה רבנו זה לא פסגת השלמות. כי גם הוא יש דברים שהוא לא זכה אליהם, ובן אדם צריך לעשות אותם ולזכות אליהם. שזה בעצם למצוא תשובות לשאלות שבאות מחלל הפנוי. כי אם משה היה מוצא את התשובה לשאלות שבאות מחלל הפנוי, הוא לא היה כותב ספר כל כך מטופש, שנקרא החמישה חומשי תורה, התורה, כן? כי זה ספר מאוד מטופש, זה ספר שכולו כעל... על קונספט של נפרדות, של טוב ורע ומצוות ועבירות ושכר ועונש, זה מאוד מטופש, כי הוא שכל מאוד, מאוד קטן. כי משה עצמו גם היה לו משהו בג בחשיבה. כי אלוהים הרי אמר לאדם הראשון, לפחות לפי מה שמשה סיפר, אמר לו, תקשיב, אל תאכל מעץ הדעת טוב ורע. אוקיי, ואדם הראשון אכל מעץ הדעת טוב ורע. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת אדם הראשון אכל מעץ הדעת טוב ורע? הכוונה אדם הראשון השתמש בשכל שלו, של הנפרדות, ואמר זה טוב וזה רע. ואחרי שהאדם הראשון אכל מעץ הדעת טוב ורע, המצווה של לא לאכול מעץ הדעת טוב ורע עדיין נשארה. אז זאת אומרת, אלוהים אומר לך, תקשיב, אל תאכל מעץ הדעת טוב ורע. אז אכלת, אז מה זה אומר? שאתה צריך להמשיך לאכול ממנו עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. עכשיו, משה המשיך לאכול מעץ הדעת טוב ורע. למה משה המשיך לאכול מעץ הדעת טוב ורע? כי כל הספר שלו מבוסס על עץ הדעת טוב ורע. כל הספר של משה אומר, תדע לך, זה טוב וזה רע, זה מותר וזה אסור, זה טמא וזה טהור. שזה נקרא עצבות. רבי נחמן אומר, כל המצוות שאדם עושה בששת ימי החול הם עצבות, הם בכלל נקרא עצבות, כי אתה בפרספקטיבה של תמיד טהור כשר פסול מותר אסור, כן? אבל אם משה היה איש אמת, הוא היה אומר, רגע, רגע, אבל אם אלוהים אמר שאסור לאכול מעץ הדעת טוב ורע, אז גם עכשיו אסור לאכול מעץ הדעת טוב ורע, גם עכשיו אסור להגיד זה טוב וזה רע. אבל במילא הוא לא היה מקשקש את הקשקוש של החמישה חומשי תורה, כן? בכל מקרה, לכן רבי נחמן אומר שישראל, כי ישראל פירושו היהודים. יהודי פירושו מי שזכה להגיע לארץ ישראל. רבי נחמן אומר, רק מי שמגיע לארץ ישראל, דהיינו, רק מי שזוכה לשכל שגם משה רבנו לא זכה אליו. כי מה משה לא זכה? משה לא זכה להגיע לארץ ישראל. משה לא זכה הודיעני מהדרכך. משה לא זכה לראות את אלוהים. רבי נחמן אומר, רק מי שזוכה למה שמשה לא זכה, רק מי שרואה את אלוהים, מה זה נקרא לראות את אלוהים? רק מי שבשכל שלו מבין מה זה אלוהים. אלוהים זה החיבור של כל ההפכים. רק מי שבשכל שלו מבין את האחדות, רק הוא נקרא יהודי. ואז אם אתה יהודי, זה לידי אמונה, אתה עובר את כל הכוחות, אם כבר הסברנו. זה לא אמונה, מה שנקרא אמונה אצל הדתיים או אצל הברסלבים הנאיבים, כן? שגם נאיבים זה קרדיט מאוד גדול לתת להם. כי האמונה שלהם זה שקר, כאילו אומרים לו, תקשיב, יש פה איזה שאלה. הוא אומר, לא, אני מאמין, אני שקרן. מה זה אני מאמין? זה לא אומר לך שהוא מאמין, כמו שהוא שקרן, אני שקרן. מה שונה השקר של הדתיים מכל שקר אחר? מה הוא שונה? כל שקרן, איך בעיקרון, איך בעולם שלנו חושפים שקרים?
איך אוספים שקרים? ולא אומר לך איזה סיפור, אז אתה אומר לו, רגע, אבל סיפור שלך לא נכון, אבל תראה, יש פה סתירות. אז מה, אז מה המסקנה? אם מישהו מספר לך סיפור, ויש בסיפור הזה סתירות, שמוכיחות שהסיפור הזה לא קרה, מה המסקנה? שהבן אדם הזה שקרן, שהוא שקרן, שהוא נוכל, שהוא... אבל מה הדתיים עושים? יש סיפור של משה סיפר להם סיפור. משה סיפר סיפור, אתם יודעים, אלוהים ברא את העולם, וכו' וכו', סיפר סיפור. אז אתה אומר, רגע, אבל יש פה שאלה, איך יכול להיות שהוא ברא את העולם? אבל אם יש בכלל אלוהים, אם יש אלוהים, אז איך בכלל יש עולם? אם יש אלוהים שהוא ישות אינסופית, אז איך בכלל יש עולם? אז מה הדתיים אומרים? לא, אנחנו מאמינים, זה אנחנו לא מבינים. זאת אומרת, אנחנו לא מבינים, ואתה שקרן, לא שלא מבינים, אנחנו מבינים שאתה משקר. כי תארו לעצמכם שבן אדם הולך ברחוב ומישהו בא ומספר לו איזה סיפור ומנסה לסחוט ממנו כסף. אז הוא אומר, רגע, אבל אתה משקר אותי. הוא אומר לו, לא, אני לא משקר אותך. זה האמת, תאמין לי, לעתיד לבוא אתה תבין. כי זה אחד מהטמטומים הכי גדולים. איפה נשמע שבן אדם יסכים לחיות חיים שלמים בשקר בגלל שהוא מאמין שבעולם הבא הוא יקבל תשובה? הרי מה גורם לבן אדם לחשוב שבעולם הבא הוא יקבל תשובה? כי הוא חושב שהתורה נכונה, כן? אבל אתה לא מבין שהתורה לא נכונה. אתה קודם כל צריך להבין שהיא נכונה, ואחר כך להגיד, אבל בתורה כתוב שאני אקבל תשובה. כן? אבל מאוד יכול להיות שהתורה שלך לא נכונה, וגם בעולם הבא לא תקבל תשובה, כאילו. אין תשובה. למה שאתה תקבל תשובה בעולם הבא? אתה לא מבין שיש פה שקר, אתה לא מבין שעובדים עליך? כאילו עובדים עליך, מרמים אותך, אלוהים לא קיים בכלל. למה אלוהים לא קיים? למה התפיסה הדתית של אלוהים לא קיימת? למה אלוהים הדתי? אלוהים הדתי לא קיים. שלכן אני אומר אלף פעם, שאלוהים הדתי הוא בכלל לא אלוהים, הוא השטן, כן? אבל למה אלוהים הדתי לא קיים ולא יכול להיות קיים? כי התפיסה הדתית של אלוהים היא שבויה, כי לא יכול להיות שאין סוף יצמצם את עצמו, ושעכשיו הוא יהיה מצומצם. למרות שזה גם לא ברור, איך אין סוף צמצם את עצמו? כי אם הוא יכול לצמצם את עצמו, זה אומר שהוא לא אינסוף. אם הוא יכול לצמצם את עצמו, אז הוא לא אינסוף. איך אינסוף יכול לצמצם את עצמו? או שהוא אינסוף או שהוא לא אינסוף. אם הוא אינסוף, איך הוא צמצם את עצמו? זה דבר מבוכו. כל הקונספט הזה הוא קונספט משובש. כל הקונספט של היהדות. ולכן רבי נחמן לא מדבר על האמונה הזאת של הכסילים. רבי נחמן מדבר על השכל שמעל השכל, שזה נקרא לצורך העניין, תבואי לשורי מראש אמנה. מה זה מראש? מהשכל הראשון, שהוא השכל שמעל השכל, זה נקרא אמונה. רק אחרי שיש לך את השכל, את כל השכל שבעולם, ואתה חושף את כל השקרים, רק אז אתה מקבל את האמונה האמיתית, שזה נקרא השכל הנקנה, הוא נקרא אמונה, כן? לזכור טוב טוב, שרבי נחמן אומר אמונה, הוא מתכוון לשכל העליון שנמצא מעל כל השכלים, וזה נקרא אמונה. וכשרבי נחמן אומר שיש עולם אמונה, שגם הוא יש לו אמונה, רבי נחמן אומר באיזה מקום תדע לך שיש עולם אמונה, שגם הוא עולם האמונה הזה, גם הוא יש לו אמונה באלוהים. מה הכוונה? מה זאת אומרת? הכוונה היא שתדע לך שגם מעל האמונה, גם שם יש אמונה יותר גדולה. זאת אומרת, גם אחרי שתשיג את השכל שמעל השכל, גם אז יש לך שכלים עוד יותר גדולים, מה שנקרא מקיפים דעתי כסתימה. השכלים שמעל השכל, למה? כי זה אומר, אנשים לא רוצים לשמוע את זה, כן? אבל הכוונה היא שתדע לך שגם את אלוהים מישהו ברא. למרות שיש אלוהים ראשון, כן? אבל מישהו גם ברא אותו. לכן יש עולם אמונה מעל עולם אמונה. כי אחרי שאתה מגיע לאין סוף, עכשיו יש אין סוף מעל אין סוף. מה זה נקרא מקיפים מעל הזמן? הכוונה שתדע לך שמישהו ברא את הבורא, ומישהו ברא את הבורא, ומישהו ברא את הבורא, ומישהו ברא את הבורא עד אין סוף. זה נקרא מקיפים מעל הזמן, שגם מעל הזמן, גם באין סוף יש מקיפים, יש עוד מקיף, עוד אין סוף, עוד אין סוף. יש אין סוף גדול מאין סוף, דהיינו יש אלוהים גדול מאלוהים, גדול מאלוהים, גדול מאלוהים, עד אין סוף. זה, אנשים לא אוהבים לשמוע שמגלים להם שמיים שלהם זה שקר, אבל מה לעשות, זאת האמת. האמת היא שמישהו ברא את אלוהים, ומישהו ברא את אותו אלוהים, וכו' וכו' וכו', עד אין סוף. ואף על פי כן, יש אלוהים אחד, אבל הוא לא דתי ולא יהודי. יש בזה המקויות שצריך להבין אותם. קודם כל שבאדם יבין מי הוא, אחר כך שיבין מי זה אלוהים הדתי, אחר כך שיבין מי זה אלוהים האמיתי, ואחר כך שימשיך להתקדם קדימה, מי ברא את אלוהים הראשון. כי הם מאמינים בהשם יתברך בלי שום חקירה וחוכמה, רק באמונה שלמה. כי השם יתברך ממלא כל עולמים וסובב כל עולמים, נמצא שהוא כביכול בתוך כל העולמות, וסביב כל העולמות, וצריך להיות הפרש, כביכול, שאם לאו, אם כן הכל אחד. אחרי זה בחינת החלל הפנוי, בתוכו ברק מלבן, אני רוצה שהחלל הפנוי מקיף את העולם, השם יתברך שהוא סובב, מסובב על החלל הפנוי,
ולכן שאנחנו לא ממלא, אנחנו כל הבריאה, אנחנו שמסבב, ובאמצע המפשיד, גם הפנות וכו' וכו'. והנה, על ידי אמונה, מה שבעיקר רבי נחמן עושה כאן בתורה סמכתלת, זה בעיקר דבר אחד. להסביר לדתיים למה האמונה שלהם היא שקר מוחלט מצד השכל. זה מה שהוא עושה. עכשיו תאמין מה שבעבר, אבל לפחות אתה שאתה שקרן. אין בעיה של שקר, אבל לפחות תדע שאתה שקרן. תפסיק לחשוב שאתה הולך אחר השכל. כי הרבנים המחבטים אומרים לך, המחזירים את שום, אומרים לך, שכל, שכל, אנחנו נוכיח לך בשכל, שכל. ולמה אומר, צא מזה. השכל אומר הפוך מהאמונה מהתפיסה שלך. אם עליך קצת שכל, אני מבין קצת. אם עליך קצת שכל, היית מבין שמתמותה. קצת שכל, קצת שכל וקצת הרבה להיות אמיתי, כן? קצת. קצת תהיה אמיתי ואתה תדלה כמה אתה נוחל. ורבי נחמן פה מנסה קודם כל שיפול להם האסימון, שיקלטו שיש שאלות על הדת היהודית, על התפיסה הדתית של אלוהים, שהם שקר מוחלט מצד השכל. אחר כך אתה רוצה להאמין, תאמין, לא מבקשים אותך, אבל קודם כל תבין שמה שאתה מאמין בו זה הפך השכל המוחלט. תבין שאתה משוגע לכל דבר ועניין. אתה יכול לבחור להיות משוגע, כן? אבל תמיד שאתה משוגע, תמיד שבשכל השפוי, זה מבין קצת, עם טיפה של השכל, אתה קולט שכל הסיפור הזה של אלוהים ברת העולם, זה השטות הכי מוחלטת שיכולה להיות אי פעם. השיגעון הכי גדול בעולם זה הדבר הזה, כי אין שם שום שכל בדבר הזה, שום שכל. לומר שאלוהים ברת העולם, מצד השאלות שיש על הנושא הזה, אין שם שום שכל, שום שכל בדבר הזה. והנה, על ידי אמונה של המילים ששם התברך ממלא כל אלמין, מסובב כל אלמין, ומחר שהוא סובב, שאם כן שגם החלל פנו נתאבה, על כן הם עוברים על כל הרוחמות, כי יודעים שבוודאי אי אפשר למצוא להם תשובה, אבל באמת למיתו בוודאי יש שם, על ידי, אך על ידי חקירות נשקעים שם, כי אי אפשר למצוא שם את השם התברך, שהוא בחיכר, שהוא בחיכר חלל פנו, רק צריכים להאמין שהוא סובב, ובוודאי יש שם גם מלכותו. על כן ישראל נקראים עבריים, על שם שהם עוברים באמונתם על כל החוכמות, ואפילו על החוכמות שאינן חוכמות. רק תתרכזו, אם רבי נחמן אומר שישראל עוברים על כל החוכמות, ואפילו על החוכמות שאינן חוכמות, זאת אומרת שעל החוכמה הגדולה יותר הוא אומר שהיא לא חוכמה. כל שכן שהחוכמה התחתונה יותר היא לא חוכמה, כן צריך לזכור את זה. צריך לזכור טוב טוב את הדבר. הנה פיגור זאת השנית, ועל כן השנית ברך נקרא לא העבריים, לשון הירדן נהר, הצדדים, וכולי וכולי. רבי נחמן אומר, אבל כן, בוודאי מזה האפיקורסות השנית, בוודאי צריכים להיזהר יותר ולברוח ולהימלט משם לבלי לעת ולהבין מדבריהם. רבי נחמן אומר, חס וחלילה, חס ושלום, אל תחקור את הנושאים האלה, אל תחקור אותם, אל תחקור אותם. מה עושה בן אדם שאומרים לו, אסור? עושה דווקא את מה שאמרו לו. על עיקר מה רבי נחמן אמר, שאסור הוא דווקא עיקר. למה רבי נחמן מסביר, אם כל כך אסור לחקור את הנושא הזה, אז למה אתה מסביר אותו? תשתוק, תשתוק, שלא יחקרו אותו. אם בסופו של דבר אתה אומר שצריך להאמין באלוהים בלי שכל, אז תגיד, תדעו לכם שצריך להאמין באלוהים בלי שכל, וזהו. למה אתה כל כך מסביר למה צריך להאמין באלוהים בלי שכל? כי אמונה באלוהים זה נגד השכל. כי תדע לך שהאמונה שלך הדתית היא נגד השכל, היא נגד ההיגיון. ועכשיו תאמין בלי שכל, למה? למה? אתה לא מבין שזה לא אנושי? מי יכול להאמין נגד השכל? אין דבר כזה שבן אדם יאמין נגד השכל. זה לא אנושי, זה לא הגיוני. אז למה אתה כל כך מסביר את הדבר? רבי נחמן אמר, אסור ללמוד ספר חקירות. והוא התחיל להגיד, אסור לך ללכת לשם, אסור לך ללכת לשם, אסור לך ללכת לשם. מה רבי נחמן רצה להגיד? לך תבדוק, כי מי אומר שאני צודק? אולי אני בוחל. עכשיו, המטומטמים שהם מטומטמים מטבעה, ושהם לא מחפשים את האמת, אם רבי נחמן אמר שאסור לקרוא, אסור לקרוא. אבל רבי נחמן התדיר אותה, כי מה רבי נחמן אמר? רבי נחמן אמר, תדע לך, יש דברים שהם סוד, ולעתיד לבוא יתגלה הסוד. ומה אחד מהסודות שרבי נחמן אמר שלעתיד לבוא יתגלה? אחד מהסודות זה שהרמב״ם, שאנשים מחזיקים ממנו שהיה חכם גדול, רבי נחמן אומר, לעתיד לבוא יגלו שהוא היה אפיקורוס גדול, או אתאיסט גדול. ככה רבי נחמן כותב בספר, אורך חיי מורה נוסיכות דרן, ככה רבי נחמן כותב. ולמה רבי נחמן אמר את הדבר הזה? כי רבי נחמן רצה שתהיה חכם ותגיד מה פתאום, למה מי זה רבי נחמן בכלל שהעיז לדבר על הרמב״ם? הרמב״ם היה צודק. רבי נחמן רצה לאתגר אותך, המחלוקת מגביה את האדם. רבי נחמן עשה מחלוקת בינו לבין. למה רבי נחמן אמר שכל התשובות של כל החכמים בספרים זה אינם כלום? למה? מה, אתה מעודד אנשים להפיק אורסות? למה? הרי בסופו של דבר אתה אומר שצריך להאמין נגד השכל.
אז מה אכפת לך אם הוא חושב שיש שכל? למה רבי נחמן אמר שצריך להאמין נגד השכל דווקא? אם מישהו מאמין והוא חושב שהשכל שלו צודק, עוד יותר טוב. מה, אתה מנסה לערער לו את האמונה באמצעות השכל? ואז הוא אומר לו,